אנחנו נמצאים במערב העיר חאן יונס. למעשה בהתקפה לילית לפני מספר ימים, כיתרנו את שכונת חמד. כל אוגדת 98 לקחה בו חלק, זו התקפה אוגדתית. אנחנו פועלים פה גם מבחוץ בכיתור וגם מבפנים. עם כוחות מיוחדים נוספים שפועלים תחת האוגדה. במהלך הכיתור יצרנו מרחב ומאפשרים להם באמת לעבור בבטחה. המחבלים הולכים בתוכם, מסתתרים בתוך האוכלוסייה. במהלך של 3-4 ימים שווינו מאות מחבלים במהלך הזה. זה היה מהלך מפתיע מאוד. אנחנו מביאים לקרב עוצמת אש בלתי נתפסת, תמרון מהיר מאוד, גם בשטחים מורכבים. אנחנו מצליחים להתקדם באמצעות אש ותמרון מהירים מאוד, להגיע ליעדים גם בעומק השטח של האויב. אני מאוד מאוד גאה באנשים שלנו. יש לנו לוחמים מדהימים שנלחמים כבר 5 חודשים, ישנים בטנקים, אוכלים בטנקים, חיים בטנקים. ובעיקר עם הבנה שגורל המערכה תלוי כל אחד בעצמו, וככל שכל אחד יעשה את תפקידו טוב יותר, ננצח במלחמה הזו. אנחנו משיגים הישגים מאוד מאוד משמעותיים, וכמובן שהמלחמה עדיין לא תמה, יש פה עוד הרבה מאוד מה לעשות.